פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת בחוקותיי שנת תשע"ח, מסיימים בסייעתא דשמיא השבת את חומש תורת כהנים. ידוע שבזמנו של עזרא הסופר היו מוציאים ספר תורה מיוחד וקוראים את הכללות שנמצאים בפרשה הזאת, כמו שחז"ל אומרים, כדי שתכלה שנה וקללותיה. היינו רוצים לעמוד בתחילת הפרשה, בתחילת השיעור, על נושא אחד, וממנו להיכנס לחג השבועות הבא עלינו לטובה. אנחנו נתחיל בשיעור היום ונסיים את זה בעזרת השם בשיעור הבא, כי הנושא ארוך ומורחב, נחלק אותו לשניים בסייעתא דשמיא. נתחיל בתחילת הפרשה, אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, ונתתי כשמכם בעיתם ונתנה הארץ יבולה ועץ השדה ייתן פריו. רבותינו שואלים, מה פירוש הדבר אם בחוקותיי תלכו? מה פירוש הדבר בחוקותיי תלכו? אומר רש"י, בחוקותיי תלכו, מביא רש"י בשם התורת כהנים, שתהיו עמלים בתורה. עמל בתורה, כך אומר רש"י, זה הכוונה בחוקותיי תלכו. הבעל הטורי מביא, אם בחוקותיי תלכו בגימטריה, עמלים דברי תורה. מדוע דווקא נחשב עמל התורה בשם חוקותיי? מה זה החוק? אז ידוע לכולם מה שכותב אור החיים הקדוש, הזכרנו את זה גם בשבוע שעבר, בדרך אגב, שברגע שאדם עוסק בתורה ועמל בתורה בצורה של עמלה של תורה, התורה נחקקת בגופו. הבאנו את דברי דוד המלך, אמר דוד המלך, השבתי דרכי ואשיב הרגלי לדותיך, מביאים איזה חז"ל בתחילת הפרשה שלנו. אומר דוד המלך, בכל יום הייתי מחשב ואומר, למקום פלוני אני הולך, לבית פלוני אני הולך, והיו רגליים מוליכות אותי לבתי כנסיות ובתי מדרשות. מה אומר כאן דוד המלך? דוד המלך רוצה לומר שעד כדי כך הוא הצליח שהתורה תיחקק בגופו, עד כדי כך שגם הגוף שלו כבר הלך לבית המדרש. ככה הגוף נגרר אחרי הנשמה, כמו שדיברנו בשבוע שעבר. אבל דוד המלך הצליח שהתורה תיחקק בגופו עד כדי כך שהגוף שלו כבר הולך לבתי הכנסיות ובתי המדרשות. שואל אור החיים הקדוש, אם הכוונה אם בחוקותיי תלכו שתהיו עמלים בתורה, אז למה כתוב בחוקותיי? אם בחוק תלכו, אם הכוונה שזה ייחקק בגופו של האדם, די אם היה כתוב אם בחוק תלכו, למה כתוב אם בחוקותיי תלכו? אומר אור החיים הקדוש, הכוונה לכפל, גם לתורה שבכתב וגם לתורה שבעל פה, גם ללימוד תורה ביום וגם ללימוד תורה בלילה, וגם הוא אומר לנו אור החיים הקדוש שאדם לומד לעצמו ואדם מלמד לאחרים. לכן כתוב בחוקותיי בלשון רבים, כי החקיקה הזאת נעשית לא רק על ידי לימוד של תורה שבכתב אלא גם בתורה שבעל פה, ולא רק לימוד שביום, גם לימוד שבלילה, ולא רק מה שאדם לומד בעצמו, אלא גם מה שמלמד לאחרים, אלה יוצרים שהתורה נחקקת בגופו של האדם. שמעתי פעם מסבא של נכד שלי, הרב יעקבי שליטא מרכסים, שאמר רעיון מאוד יפה, אמר את זה בברית של נכד, האחרון שנולד לנו, הוא אמר את זה בברית. אומרים אנחנו בברית, כשם שנכנס לברית, כן ייכנס לתורה ולחופה ולמעשים טובים. נו, הרבה פירושים יש על זה, אבל הוא אמר רעיון מבריק. הוא אומר, ברית מילה הרי נחקקת בגופו של האדם, נכון? ככה אומרים, וחוק בשערו שם, זה נחקק בתוך גופו של האדם. אנחנו אומרים לתינוק, כשם שנכנס לברית, כן ייכנס לתורה, שהתורה תחקק בו. כמו שהברית נחקקת בו, גם שהתורה תחקק בו, שלא יהיה לימוד מקופיה. אלא, אם בחוקותיי תלכו שתהיו עמלים בתורה, כי עמל התורה גורם לכך שהתורה נחקקת בו. המצוות שאדם עושה אותן בעמל ויגיעה, המצוות נחקקות בו. אומרים לתינוק, כשם שנכנס לברית והברית נחקקה בך, כך תיכנס לתורה ולמצוות, שגם כן המצוות האלה יחקקו בתינוק עצמו. רעיון נפלא ביותר. באה תורת כהנים, בפרשת השבוע, במאמר הראשון שלו, אומר, אם בחוקותיי תלכו, מלמד שהמקום מתעווה, שיהיו ישראל עמלים בתורה. אומר התורת כהנים, מה פירוש הדבר, אם בחוקותיי תלכו? הלשון של אם,
זה לשון של תחנונים, כי ביכול הקדוש ברוך הוא מתחנן לפנינו. מאיפה לומדים את זה? וכן הוא אומר, לו עמי שומע לישראל בדרכה יהלכו, כמעט אויביהם אכניע ועל צריהם אשיב ידי. אומר אם ככה, אומר המדרש, אומר התורת כהנים, הקדוש ברוך הוא מתחנן שתהיו עמלים בתורה, אם בחוקותיי תלכו, לשון תחנונים. האמת היא שהרעיון הזה מופיע גם בגמרא, במסכת עבודה זרה בדף ה', אומרת הגמרא, אם בחוקותיי תלכו, אין אם, אלא לשון תחנונים. כך אומרת הגמרא, עבודה זרה דף ה'. בא המהרש"א ושואל, מאיפה לקחו את זה שאם הכוונה דווקא לתחנונים? הרי מצאנו בכמה וכמה מקומות שאם זה לשון חיוב. למשל, כתוב בתורה, אם כסף תלווה את עמי, אומרת התורה בפרשת משפטים. כותב שם רש"י, אמר רבי ישמעאל, כל אם ואם שבא מקרא לשון רשות, חוץ מג' וזה אחד מהם. אז מצאנו שיש אם שזה לא לשון תחנונים וזה לא לשון של רשות, אלא זה חובה, אם כסף תלווה את עמי, או אותו פרשה, אם כופר יושת עליו. אם כופר יושת עליו זה לא אם אופציה, זה חובה, זה לשון של חיוב. אז למה אתה אומר שהכוונה כאן באים, שזה כוונה לבקשה? חוץ מזה הוא אומר, מצאנו גם שיש אם לשון בקשה. אם יהיה אלוקים עמדי, אומר יעקב אבינו, שמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, כאן אם זה לשון תחנונים. ויש אם שהוא לשון תנאי, אומרת התורה, ואם לא תשמעו לי ולא תעשו את כל המצוות האלה, אומרת התורה בפרשת השבוע, יהיה כך וכך. אז כאן זה אם זה לשון תנאי. אומר אם ככה הספר נתיבות התורה, מצאנו אם לשון תחנונים, מצאנו אם לשון חובה, ומצאנו אם לשון תנאי. באים חז"ל ואומרים לנו, מה שכתוב כאן זה אם לשון תחנונים. הקדוש ברוך הוא כביכול מתחנן אלינו ואומר, בבקשה ממך, אני רוצה שתהיו עמלים בתורה. אלה הדברים שאומר התורת כהנים. השאלה שכל אחד שואל את עצמו, למה הקדוש ברוך הוא צריך להתחנן שנהיה עמלים בתורה? הרי יש מצווה ודיברת בה, למה התחנונים האלה, הקדוש ברוך הוא מתחנן שתהיו עמלים בתורה, למה מגיעים התחנונים האלה? אומר הספר נתיבות התורה, רעיון יפה, הוא אומר, היות והקדוש ברוך הוא מבטיח כזה מין שלמות גשמית וכזו מין שלמות רוחנית על מי שעמל בתורה, התורה מבטיחה לך שלמות גשמית, גשם ירד בזמן, ונתתי גשמכם, ירד הגשם בזמן, עצי סרק יתחילו לתת פירות, יאכלים קימה ומתברך במאב, אוכלים ישן, ישן מפני חדש תוציאו, יהיה כל כך הרבה יבול ואת הקודם לא תגמור, כזה מין שפע עצום שכל העצי סרק שיש לך, כולם ייתנו פירות, אתם יודעים איזה שפע גשמי יהיה כאן, גשם אתה יורד בזמן, מתי הוא יורד, אתה יודע מתי, בלילי שבתות, הכל מסודר על השעון. נו, כל אחד ואחד שיודע שכזה מין שפע עומד לרדת לעולם, זה שפע עצום. גם החלק הרוחני הוא חלק עצום. ופניתי עליכם ונתתי משכני בתוככם ולא תיגן נפשי אתכם. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אהיה איתכם ביחד. כזה מין קרבת אלוקים משני הצדדים, גם גשמי וגם רוחני. כמובן שאחד תלוי בשני, באותו רגע שיהיה לנו שלמות רוחנית, גם יהיה שלמות גשמית. או לכן הוא אומר, הקדוש ברוך הוא כל כך רוצה להיטיב לנו, הקדוש ברוך הוא כל כך רוצה לתת לנו את כל השפע האמור בתורה, לכן הוא מתחנן אלינו, בבקשה ממכם, אם בחוקותיי תלכו, אני רוצה להעניק, כמו שאומרים חז"ל, יותר מה שהעגל רוצה ננק, הפרה רוצה להעניק. כביכול, אומר הקדוש ברוך הוא, אני כל כך רוצה להשפיע עליכם שפע, ורוצה לתת לכם את השפע במלואו, אז בבקשה ממכם, אל תעצרו אותי, אני רוצה לתת, רוצה להעניק לכם. מה חסר? חסר רק דבר אחד, שתהיו עמלים בתורה. לכן אומרת התורה, אם בחוקותיי תלכו, שתהיו עמלים בתורה. מה זה מתבטא עמלים בתורה? הכוונה היא שאתה לא לומד דבר מקופיה, אתה לומד אותו בעומק, אתה לא מניח אותו עד שאתה לא יודע אותו על בוריו, זה נקרא עמל, וגם אם אתה לומד עליו 100 פעמים, זה נקרא עמל התורה. אם אתה מבין מהר, אתה יכול ללמוד אותו 101 פעמים, גם אם אתה מבין אותו מהר. אומר אור החיים הקדוש במאמר הראשון שלו, פרשת השבוע, שגם אדם שיודע צריך לחזור וללמוד, לחזור וללמוד, ורק בצורה כזאת זה נחקק בגופו של האדם. והקדוש ברוך הוא סידר, אומר אור החיים הקדוש, שבני אדם ישכחו כדי שכל הזמן יחזרו ללמוד. כך כותב אור החיים הקדוש, ואני חושב שלא היה אדם שלמד את התורה מהר כמו רבותינו התנאים והאמוראים, ולמדו את כל סוגיה 40 פעם, 101 פעם, למרות שהם ידעו את זה מהר, לא הניחו סוגיה אפילו פעם אחת, למדו את זה ביגיעה עצומה פעם אחר פעם.
ודבר שאתה יודע אותו ואתה חוזר הרבה פעמים, זה נקרא יגיעת התורה האמתית. אינו דומה שונה פרקו 100 פעמים באחת, זה כשבן אדם חוזר על סוגיה שהוא יודע אותה, אומר אני יודע אותה, ואף על פי כן אתה חוזר, זה נקרא יגיעת התורה האמתית. אנחנו רוצים בעזרת השם לעמוד על נקודה אחת שראיתי בספר שנקרא מאיר דרך. בספר מאיר דרך הוא שואל שאלה, יותר נכון שתי שאלות, את שניהם אני לא מבין, אבל אני אומר לכם את השאלות שלו, כי התירוץ שלו יותר טוב משני השאלות. אז קודם כל בוא נראה את השאלות שלו. דבר ראשון הוא שואל, שמעתי, כך הוא כותב, מהגאון רבי חיים קמיל, שליט, זכר צדיק לברכה. רבי חיים קמיל שאל שאלה, מה שייך לומר שהקדוש ברוך הוא מתאווה, מתאווה שעם ישראל יעמלו בתורה? למה? כי אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא תורה בלבד. מאז שחרב בית המקדש, אומרים חז"ל, אין לו לקדוש ברוך הוא בעולמו, אלא דלת אמות של הלכה. אם זה מה שיש לו, אז ודאי שלזה הוא מתאווה. שאלת רב חיים קמיל, הוא אומר, אני לא מבין, מה החידוש הגדול שחז"ל מלמדים אותנו כאן? שאלה. חוץ מזה, הוא מביא שאלה בשם ספר שנקרא קורבן אהרון. קורבן אהרון שואל שאלה, איך אתה יכול להגיד שהקדוש ברוך הוא מתאווה? כשאתה אומר שמישהו מתאווה למשהו, סימן שחסר לו. הקדוש ברוך הוא שיא השלמות שיש בעולם. אז איך אתה יכול להגיד שהוא מתאווה למשהו? אם אתה אומר שמתאווה למשהו, זה מלמד שחסר לו. כי התאווה תורה על חיסרון המתאווה, כי לא יתאווה המתאווה אלא למה שחסר ממנו. אז איך יכול להיות שהקדוש ברוך הוא יש בו חיסרון? אני לא מבין את זה, כי זה לא הדבר היחיד שכתוב שהקדוש ברוך הוא מתאווה. יש גמרא ביבמות, אומרת הגמרא, שהקדוש ברוך הוא עשה את אבותינו עקורים. למה הוא עשה את אבותינו עקורים? כי הקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתם של צדיקים. מה, חסר לו תפילה? הקדוש ברוך הוא חסר תפילה? הקדוש ברוך הוא חקק בבריאה ששום דבר לא ירד בלי תפילה. מה פירוש דבר מתאווה? זה מראה לך על חיסרון? ודאי שהדבר הזה לא כל כך מובן, אבל אנחנו נראה בהמשך רעיון נפלא שהוא מביא אותו, נראה את זה בעזרת השם בשבוע הבא. אנחנו רוצים להתחיל לעסוק בענייני חג השבועות. אנחנו נכנסים בסייעתא דשמיא בשבוע הבא כבר לספירה האחרונה, שיעור הבא ביום חמישי הבא כבר יהיה ממש ערב חג השבועות. ואני רוצה ברשותכם קצת ללמוד סוגיה בגמרא במסכת שבת וללמוד אותה לעומק. כבר עסקנו בה כמה וכמה פעמים, אפילו השנה כבר הבאנו את הגמרא הזאת. אני חוזר עליה בגלל שהגמרא הזאת אני רוצה לטחון אותה מכמה כיוונים כדי ללמוד כאן סוגיה חדשה. הסוגיה שנביא אותה הגמרא במסכת שבת, דף פחת. בשעה שעלה משה למרום לקבל את התורה, שאלו מלאכי השרת מה לילוד אישה בינינו. בשעה שמשה רבינו עלה לקבל את הלוחות, שאלו מלאכי השרת מה מחפש פה ילוד אישה. אמר להם הקדוש ברוך הוא לקבל את התורה בה. בא הספר ישמח משה בפרשת במדבר ואומר אני לא מבין, מה זה פעם ראשונה שהמלאכים יודעים שהולכים לתת תורה? הרי לפני שמשה רבינו עלה למרום, הקדוש ברוך הוא הסתובב עם התורה אצל כל האומות כולם ושאל אותם רוצים לקבל את התורה. עבר אצל מואב, שאל אותם רוצים לקבל את התורה, שאלו מה כתיב בה. עבר אצל עמון, עבר אצל ישמעאל, עבר אצל אדום, שאל את כולם, אז המלאכים ידעו שהולכים לתת את התורה. שואל אם ככה הספר ישמח משה, אומר אני לא מבין, למה שם המלאכים לא קפצו? ואמרו לו מה? חמדה גנוזה שתמצאת אצלך תף קף קוף עין דלדורות לפני בריאת העולם אתה עומד איתנה לבשר ודם? למה שם הם לא שאלו? בדיוק כשמשה רבינו עלה למרום אז הם שואלים? כמובן שהשאלה היא לא קשה, כי כל זמן שרק הוא דיבר איתם ועדיין לא באו לקחת את זה, אז זה לא אומר שהולכים לקחת את זה. כרגע רק שאל אותם, זה רק תיאורטי, זה לא חייב להיות שזה מבוצע. כשבאים שמשה רבינו כבר בא לקחת, זה מראה לך שיש משהו. עד שאתה מקבל איומים בדואר, אתה מקבל איומים בדואר, אבל ברגע שמגיע מההוצאה לפועל, אומר שמע, הפעם זה רציני כבר. אתה מתייחס לזה אחרת. אבל שואל הספר, ישמח משה, אומר, ישמח ישראל, אומר, אני לא מבין. מה מונח כאן? הרי המלאכים ידעו, קדוש ברוך הוא שאל את אומות העולם, רוצים לקבל את התורה, סימן שיש מסע ומתן, לתת את התורה לבני אדם, אז מה הם מתפלים? מה הפלא הגדול? שאלה נוספת, שואל הקדוש הסלוי, מופיע בליקוטים, הוא אומר, מה זאת אומרת? מה, הם לא ידעו שהתורה שייכת לבני אדם? הם ידעו שהתורה שייכת לבני אדם. אברהם אבינו קיים את כל התורה, גמרא במסכת יומא, יצחק קיים את כל התורה, יעקב קיים את כל התורה כולה. אז מה הם מתפלים? מה, אתה הולך לתת את התורה לבני אדם? בטח הולך לתת, התורה שייכת לבני אדם. מה מונח כאן בשאלה הזאת של המלאכים? טוב, מה אומרים המלאכים? ריבונו של עולם, תנה אותך על השמיים, תשאיר את התורה פה, אל תיתן את זה לבני אדם. טוב, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, בבקשה תענה להם תשובה. ומשה רבינו אומר, אני מפחד שמא ישרפוני בהבל שבפיהם.
אומר לקדוש ברוך הוא, אל תפחד, אחוז בכיסא כבודי ואשב להם תשובה. מה זה אחוז בכיסא כבודי? אתה לא יכול להגיד למלאכים, אל תיגעו בו. למה צריכים להחזיק בכיסא הכבוד? מה? להחזיק? ביטחון. משה, אם הקדוש ברוך אומר, אל תיגע ואל תיגעו בו, הוא לא צריך מפתיע, מה? הוא צריך כיפת ברזל. הקדוש ברוך אומר, אל תיגעו בו, שלום על ישראל. למה צריך לאחוז בכיסא כבודי? תענה להם תשובה. פירוש הדבר, שהייתה כאן שאלה של המלאכים, ועצם האמירה של הקדוש ברוך הוא, אחוז בכיסא כבודי ואשב להם תשובה, זה חלק מהתשובה שמשה ענה להם. מה ענה? צריך לדעת, דבר ראשון, המלאכים פנו לקדוש ברוך הוא. ריבונו של עולם, חמודה גנוזה, שגנוזה אצלך תו תו כו כו עין דל לדורות. אתה עומד לתנה לבשר ודם, ריבונו של עולם, תנה אותך לשמיים, תשאיר את התורה פה. אז שאלו את הקדוש ברוך הוא שאלה, למה אומר למשה רבינו לענות תשובה? אם ישאלו את הקדוש ברוך הוא, תענה תשובה. הוא לא עונה, אומר למשה רבינו, תענה תשובה. משה רבינו אומר, אני מפחד. אומר, אתה מפחד? אחוז בכיסא כבודי וענה להם תשובה. אומר השלה הקדוש. אתה יודע מה כתוב פה? אומר השלה הקדוש, המלאכים שאלו שאלה, מה אנוש כתזכרנו ובן אדם כתפקדנו? בשביל מה אתה הולך לתת תורה לבני אדם שחוטאים לפניך? תראה דור אנוש, רחמנא ליצלן, התחיל לעבוד עבודה זרה, והקדוש ברוך הוא הציף שליש עולם במים. תראה מה קרה עם הבן של אדם הראשון, בן אדם כתפקדנו, הבן של אדם הראשון כבר רוצח, נו אז בשביל מה לתת להם תורה? אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, אחוז בכיסא כבודי ואשב להם תשובה. מה התשובה? התשובה היא, הכנתי תשובה, הכנתי את החלק של תשובה. השיבנו אבינו לתורתך, ברוך אתה השם הרוצה בתשובה. יש תשובה בעולם. ואם יש תשובה, אדם יכול לחזור בתשובה. התשובה אומרת הגמרא בפסחים, הקדוש ברוך הוא הכין אותה לפני בריאת העולם. אז למה אומר לו, אחוז בכיסא כבודי? אומר השלה הקדוש, כי הגמרא במסכת יומה אומרת, שגדולה תשובה שמגעת עד כיסא הכבוד. לכן הוא אמר לו, אחוז בכיסא כבודי ואשב להם תשובה. טוב. אז משה רבינו מחזיק בכיסא הכבוד ויש להם תשובה. אמר להם משה, כתוב בתורה, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. במצרים הייתם, לפרעה השתעבדתם, תורה למה תהיה לכם? נעצור כאן, רק בפסקה הזאת. משה רבינו אומר למלאכים, כתוב בתורה, אנוכי השם אלוקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. אם כתוב מבית עבדים, מצרים בית עבדים, זאת אומרת שמה? כדי לקבל תורה צריכים להיות במצרים ובית עבדים, זה מה שכתוב כאן. זאת אומרת שתנאי סף לקבל את התורה צריכים להיות קודם כל במצרים ובבית עבדים, זה מה שכתוב כאן. רבותיי, האם זה ככה? לקבל את התורה צריכים להיות במצרים ובית עבדים? בלי זה לא שייך לקבל את התורה? מה? האבות לא קיבלו אותה, האבות קיימו אותה בלי לקבל אותה. לא, אבל אני אומר כאן, משה רבינו אומר להם, במצרים הייתם, לפרעה השתעבדתם, משמע מכאן שכדי לקבל תורה במעמד הר סיני, צריכים להיות במצרים. שואלים המפרשים שאלה עצומה, כשהקדוש ברוך הוא הסתובב עם התורה, אצל אומות העולם, השם מסיני בא וזרח מסיר לעמו, הלך לעמון, שאל אותם, אתם רוצים לקבל את התורה? מה הם ענו לו? מה כתיב בה? אמר להם לא תנאף, מה אמר? לא רלוונטי. למה הקדוש ברוך הוא בכלל שואל אותם, רוצים לקבל את התורה? אתה יודע משל למה הדבר דומה? משל למה הדבר דומה? אחד בא למי שאומר, אתה רוצה להיות נהג באגד? אומר לו כן. אומר, אבא שלך היה נהג באגד? אומר לו לא. אז זה לא רלוונטי. אז בשביל מה אתה שואל אותם, רוצה להיות נהג באגד? אם אתה יודע מלכתחילה שכדי להיות נהג באגד אתה צריך תעודת חבר של אבא שלך, אז מה אתה שואל אותם, רוצה להיות נהג באגד? זה לא בין כל לא רלוונטי. אז מה אתה שואל אותם את השאלה הזאת? אתם רוצים לקבל את התורה? מה כתיב בה? לא תנאף. מה זה מה כתיב בה? מה אכפת לך מה כתיב בה? במצרים הייתם? לפרעה השתעבדתם? לא הייתם במצרים, לא הייתם אצל פרעה. התורה לא רלוונטי. מלכתחילה, מה אתה פונה אליהם? אם אתה אומר שתנאי סף, מה שכתוב כאן, במצרים הייתם? לפרעה השתעבדתם? לא היינו במצרים, לכן מה? אין לכם מה לחפש עם התורה. אז אם זה מה שכתוב כאן, אז מה פנית לאומות העולם? אף אחד מאומות העולם לא היה במצרים, חוץ מעם ישראל. אז צריך לדעת מה הוא שאל. מה הוא שאל את אומות העולם, ולמה שם הוא לא התנה במצרים הייתם לפרעה השתעבדתם, למה השאלה הזאת רלוונטית רק למלאכים, ולא רלוונטית אצל עמון ומואב עם ישמעאל. זו השאלה שאנחנו רוצים להציב, שאלה מספר אחת. ומשה רבינו ממשיך, כתוב בתורה, זכור את יום השבת לקדשו, כלום אתם עושים מלאכה שאתם צריכים שבות, מה כתוב, לא תישא את שם השם אלוקיך לשווא, מה מסע ומתן יש ביניכם, כתוב בתורה, כבד את אביך ואת אמך, יש לכם הורים, כתוב בתורה, לא תרצח, לא תנף, יש לכם את העניינים האלה, לא תגנוב. קיצור, מיד הודו לו, וכולם אמרו, ריבונו של עולם,
השם אדוננו מאדיר שמך בכל הארץ, ותך אותך על השמיים לא נאמר. וכל אחד מהמלאכים הלך ונתן לו מתנה. עד כאן הדברים של הגמרא מוכרת ידועה לכולם. אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה, והשאלה מקורה בדברי מדרש, בתהילים, מזמור ח', מצאתי את זה השבוע גם בשיר השירים. שיר השירים בפרק ח', שניהם בח', אומר המדרש, אמר רבי, בשלושה מקומות אנו מוצאים שהמלאכים מדיינים עם הקדוש ברוך הוא. בשלושה מקומות אנחנו מוצאים שהמלאכים מנהלים ויכוח עם הקדוש ברוך הוא. איפה הוויכוח הראשון? בשעה שבראו את האדם, נעשה אדם. הולכים לברוא אדם, כתוב ברשי שהקדוש ברוך הוא נועץ עם מלאכי השרת, כך כתוב ברשי, והקדוש ברוך הוא כך מופיע במדרש, נועץ בארבעה כיתות. קט החסד והצדקה אמרו יברא, קט האמת והשלום אמרו אל יברא, והקדוש ברוך הוא לקח את האמת והשליך אותה ארצה וברא את האדם. במדרש כאן, בתהילים כתוב, שהוא שאל אותה, נברוא את המלאכים? אמרו לו, מה אנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו, בשביל מה אתה בורא בן אדם? מה זה הבן אדם הזה? אמר להם הקדוש ברוך הוא, יש לכם מושג כמה חכם הבן אדם הזה? אתם יודעים מה החוכמה שלו? יתחיל, אמרו לו, מה החוכמה? במה אתה יודע את החוכמה? הוא יודע לתת שמות לבעלי חיים. אמרו לו, מה הבעיה? גם אנחנו יודעים שמות. קיצר, הביא לפניהם בעלי חיים, אמר, בבקשה, תקראו לזה שמות. הם לא ידעו מה לקרוא. מה זאת אומרת? מה הם חשבו בהתחלה ומה הם חשבו אחר כך? בהתחלה הם חשבו שאפשר לתת שמות, מה שבני אדם בודים מליבותיהם. אתה יכול לקרוא לחמור בשם תיקוליקוצים. מה, למה קוראים לזה ככה? קוראים לזה ככה, למה לא? זה בסדר גמור, אתה יכול להמציא איזה שם שאתה רוצה ולקרוא. אדם הראשון לא נתן סתם שמות, אדם הראשון חדר למהות של כל בעל חיים, ולכן הוא שאל, אתם יודעים לתת שמות? השמות האלה זה המהות שלהם, זה מה שכתוב כאן. רבותיי, אספר לכם סיפור, ראיתי זה לא מזמן, סיפור יפה. באיזה מחוז אחד היה פריץ, הפריץ הזה היה מה שנקרא היום ראש עיר, אבל ראש עיר בבחינת שריף, הכל התנער הפיו, הוא היה ראש העיר, הוא היה גזבר, הוא היה הכל, מעליו יש רק את המלך. באותו מחוז, איפה שהפריץ היה בעל הבית, נפטר הרב. הרב נפטר, והיו צריכים למנות רב אחר, והיה צריך אישור של הפריץ, מי מתמנה לרב. באופן טבעי, הבן של הרב היה אמור להתמעות, גדול בתורה, תלמיד חכם מופלג, מתמצא, שירת את אבא שלו, שימש אצל אבא שלו. היה מתאים שהוא יהיה, הוא יהיה ממשיך של אבא שלו, גם הסבא היה שם הרב, זה דורות של רבנות. טוב, אבל הפריץ עושה מה שכתוב בחוק, הגיש מכרז. הגיש מכרז, ומי שמרגיש את עצמו מועמד, בקיצור, אף אחד לא ניגש, חוץ מהבן של הרב, והיה כמעט הבחירה מובטחת שאין שום מועמד, והוא הזוכה היחיד. מה לעשות? היה שם אחד, היה עם הארץ, דור שמיני לעמי ארצות, יש לו ייחוס, הסבא שלו עם הארץ, הסבא רבא שלו עם הארץ, דור זה משלמים של עמי ארצות, והוא הגיש מכרז. מה הכישורים הנדרשים? מה אתה יודע? הוא יודע לדבר. לדבר הוא יודע. הלכות, לא יודע, הפריץ אומר, מה זה משנה הלכות? העיקר שיודע לדבר, זה הדבר העיקרי, יצטרכו להעלות את הארנונה, הוא ידע לדבר איתם, שיסכימו למה שהפריץ אומר. טוב, הפריץ אומר, הוא עושה מבחן, הוא יבחן, ויראה מי יודע יותר טוב, מה המושגים של פריץ ברבנות. טוב, מה עשה? הלך לבית הכנסת, הוציא משם סידור. הוא אמר, רב צריך לדעת בעל פה, נכון? צריך לדעת את הטקסט בעל פה, אומר, בוא נבדוק. הביא את הסידור, ישב בלשכה שלו, נכנסו שני הרבנים, אומר, בבקשה רבותיי, אני לא מבין גדול בהלכה, אני שואל שאלה אחת, מי שיענה לי עליה, ברור, הוא יהיה הרב. בסדר גמור, שניהם מוכנים? מוכנים. הרב התחיל, הפריץ הזה התחיל עם עם הארץ, פותח לעם הארץ את הסידור, עושה לו ככה, מראה לו ככה, מסתכל, ואומר, מה כתוב פה? אז הוא מיד אמר, אשרי שבביתך עוד ילוך הסלע, אשרם שככה לא, אשרם שהשם לא קו, תהילה, דוד, הוא התחיל, אמר, ואנחנו נברך, אמר את כל הפרק, מההתחלה ועד הסוף, בלי להתבלבל, יופי, אומר לו. עכשיו הרב, ניגש לבן של הרב, אומר לו, בבקשה, מה כתוב פה? קיצר, הוא מסתכל לרב, הוא רואה שיש שם יוצרות לפורים. יצא לו יוצרות לפורים. נו, מי יודע מה כתוב ביוצרות לפורים? אתה זוכר מה יוצרות לפורים? פעם אחת בשנה אתה אומר את זה? בקיצור, התחיל להגיד לו, בימי מור והדסה, או שאתם בניך, נזכר עוד איזה שלוש משפטים, כי במחוז את דגים, אמר כמה משפטים, אומר הפריץ, אתה בחיים לא תהיה רב. זה רב. אומר, מההתחלה עד הסוף, לא מפסיק, מילה במילה, זה רב אמיתי, זה רב. מזל טוב, אומר לו, נבחרת. טוב, הרב הזה יצא החוץ לשבור, נסע לרבא שלו, נסע לרבא שלו, הגיע לרבא שאומר לו, מה קרה? אומר, רבא, היה השבוע בחירות, אל תשאל מי נבחר, זה המארץ אחד.
אומר, מאיך בחרו אותו? אומר, הגיש מעמדות. הפריץ קרא לשנינו, ושאל אותנו מה כתוב, יצא לו אשרי, הוא קרא אשרי, אני יצא לי תקרובץ לפורים, סליחות לפורים. מה, רב משה, אני זוכר סליחות לפורים? אז לא ידעתי להגיע את זה ברור. אמר לי, אתה לא תהיה רב. אמר לו, אתה באמת לא ראוי להיות רב. אומר לו, למה? אומר, תגיד, אני לא מבין, אתה חושב שבאמת יצא לו אשרי יושב בסכו? אולי יצא לו סליחות לבהב? מאיפה אתה יודע מה? רק הוא אמר ישר אשרי, כי זה יודע בעל פה. למה לא אמרת עלינו לשבח? מה, הוא יודע מה הוא פותח? יחדת להגיד עלינו לשבח. אם לא אמרת עלינו לשבח, אתה לא יכול להיות רב. מה, הוא יודע מה כתוב שם? באו מלאכים, אמרו, אנחנו ניתן שמות, מה שיש, הכל בסדר גמור. לא, לא, לא שמות. תיתנו בבקשה את המהות של זה, מה שכתוב, כל אחד את המהות שלו. זה הם לא יודעים לתת. טוב, בא האדם הראשון, נתן לכל אחד שמות, שנאמר ויבא לאדם לראות מה יקרא לו, וכל מה שהוא קרא לו, זה שמו. נו, אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, עכשיו אתם מבינים מה זה בן אדם? כן, הם מבינים מה זה בן אדם. טוב, בפעם השנייה, כשבא הקדוש ברוך הוא ליתן תורה, אמרו מלאכי השרת מהאנוש כתזכרנו, בן אדם כתפקדנו. לא, זה לפני שמשה רבינו בא. אמרו, השם אדוננו, אשורך שתיתן תורה בשמיים, שאנו קדושים, ותורתך קדושה, אנו חיים ותורתך חיים. תהיה אצלנו, תשאיר כאן את התורה. אמר להם הקדוש ברוך הוא, איננה ראויה להתקיים אצלכם. התורה לא ראויה להישאר אצלכם בשמיים. למה? אמר להם הקדוש ברוך הוא, כתוב בתורה, אדם כי ימות באוהל, אתם מתים? אמרו, לא, לא. כתוב בתורה, אישה כי תזריע וילדה זכר, אתם יולדים? אמרו, לא, לא. כתוב, זאת תהיה תורת המצורע ביום, אתם יש מצורעים? לא. כתוב, אדם כי יהיה באור בשרו, סטו, ספחת ובערת. יש לכם? כתוב, אישה כי תזוב זוב דמה. אתם יש לכם זיווה? לא. כתוב בתורה, את זה תאכלו ואת זה לא תאכלו. אתם אוכלים? לא. נו, אז מה אתם רוצים? כל זה לא שייך אצלכם, אז התורה אין לכם מה לעשות. טוב, עד כאן הדברים שהקדוש ברוך הוא אמר. אותו דבר תמצאו בשיר השירים, אומר המדרש, אומר הקדוש ברוך הוא למלאכי השורס, לת שוקה נפיק מן גבכון. אומר שם המתנות כהונה, אין שוקת התורה וחפצה יוצאת מכם. כלומר, גזרותיה ומצוותיה אינם שייכים אצלכם. ולכן שם הוא מביא גם כן אותו דבר. כתוב אדם כי ימות באוהל, אותו דבר מה שכתוב כאן בתהילים, אותו דבר כתוב בשיר השירים. מביא המדרש משל. אותו משל מופיע גם בשיר השירים. משל לאדם ששלח את הבן שלו ללמוד אומנות. היום ברוך השם יש קורסים, כל יום אתם קוראים במודעות. קורס לסופרי סתם, קורס לשלום בית, קורס לשוחטים, קורס למוהלים. יש כל דבר, מלא קורסים. בתוך שבוע אתה יודע לשחוט גם את המוהל. זאת אומרת, אתה יודע, הכל אתה יודע לעשות בחמי קורסים, הכל קורסים היום. ואחרי זה יש לעשות שלום בית עם הרוצח, הכל עם המוהל. הכל אתה יכול לעשות בחמש דקות עם קורסים, משרד העבודה והרווחה, הכל בקורסים היום. טוב, בקיצור, שלח אותו לקורס, איפה? ללמוד, לעשות מעשה רקמה. מעשה רקמה, פעם לא היה מכונות תפירה, אנשים היו עושים רקמה באומנות. שלח אותו, נתן לבן שלו קורס 5,000 שקל, נתן לו 5,000 שקל, אמר לו, לך תלמד, תחזור אחרי שבוע, אני רוצה לראות אותך, תתחיל לסרוג. חזר אחרי כמה ימים, אומר לאבא שלו, אבא, הוא לא מוכן לקבל אותי. אומר לו, למה? אומר, לא יודע, זרק אותי. הלך אבא שלו, אומר, תגיד, שלחתי את הבן שלי 5,000 שקל, שיהיה סורג, מה זרקת אותו? אמר לו, מה את אומרת, מה זרקת אותו? ביי, שלחת לי בן אדם שאין לו אצבעות, מה אתה רוצה שיהיה? יהיה אדם שמתעסק בסריגה אם אין לו אצבעות, מה אתה רוצה מהחיים שלי? מה, לא מצאת משהו אחר ללמד אותו? רק סריגה, זה לא שייך. מה אתה מדבר? בקיצור, אומר המדרש, אומר להם הקדוש ברוך הוא, אדם בלי אצבעות לא יכול להיות סורג, לא יכול להיות מתעשה רקמה. אתם בלי גוף, אתם יכולים לקיים את המצוות? המצוות האלה, מי שיש לו גוף, הוא אוכל, יש את המצוות, את זה תאכלו, לא תאכלו. אדם שחי, הוא מת. מה אתם קשורים לכל העניין הזה? התורה לא שייכת אליכם. טוב, הודו המלאכים לקדוש ברוך הוא. עד כאן דברי חז"ל. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה מאוד פשוטה. אם המלאכים כבר ידעו שהתורה לא שייכת אליהם, משה רבינו אמר אותו דבר, רק במצוות אחרות. מה הוא אמר להם? כיבוד אביהם, יש לכם הורים? כתוב בתורה לא תרצח, יש לכם את מי לרצוח? כתוב בתורה לא תנף, יש לכם נשים? אותו תשובה שאמר משה רבינו, אמר כבר הקדוש ברוך הוא, אני לא יודע אם לפני 500 שנה, לפני 1,000 שנה או לפני 2,000 שנה, לא יודע מתי הוא שאל אותם. אבל זה מה שהם שאלו אותו וזה קיבלו תשובה. אז הם כבר יודעים את התשובה הזאת. אז מה משה רבינו על המלא מרום? מה לילוד אישה בינינו לקבל את התורה בה? מה, התורה? תשאיר את התורה פה. כבר אמרתי לכם שהתורה לא שייכת אליכם. אין לכם אצבעות. הפלא הגדול, מה הפלא? שמשה רבינו עולה למרום והם שואלים אותו מה כתיב בה, לא כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר להם, רבותיי, כבר אמרתי לכם את התשובה.
אמרתי לכם לפני 500 שנה, קיבלתם את התשובה. מה אתם שואלים עוד פעם? מה, זה לא בן אדם שיש לו אלצהיימר, הוא לא זוכר. אתה זוכר, עניתי תשובה. אולי זה מלאכים אחרים ולא זוכרים? לא נראה לי. אז אם ענה תשובה כבר, אז מה אתם חוזרים על השאלה הזאת עוד פעם? השאלה הזאת כבר נשאלה, ויש תשובה. ואם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא נתן לשאול את השאלה הזאת עוד פעם, סימן שמה? סימן שיש כאן שאלה חדשה, זה לא אותה שאלה. והקדוש ברוך הוא לא אמר, אני אענה לכם תשובה. משה רבינו, בבקשה, זה שאלה חדשה. השאלה עכשיו לא נוגעת לשאלה ששאלו אותי. אותו שאלו שאלה אחת, עכשיו באה שאלה חדשה. אם זו הייתה אותה שאלה ששאלו את הקדוש ברוך הוא, לא היית צריך לחזור על זה עוד פעם. אלא ודאי יש כאן שאלה חדשה, ואנחנו רוצים לברר מה יש כאן. רבותיי, שאלה נוספת. גם אצל האשכנזים וגם אצל הספרדים, נוהגים אחרי שמחזירים את ספר התורה להיכל, אומרים את הפסוק, יעללו את שם השם, כי נשגב שמו לבדו. הודו על ארץ ושמיים וערים קרן לעמוד, תהילה לכל חסידיו בני ישראל, עם קרובו, הללויה. למה אומרים את זה? כי זה כתוב בסידור. נכון? מה יש? זה כתוב, אז אומרים, אתה שואל שאלות, מה זה? אומרים. אבל למה אומרים? לא יותר טוב, תגיד, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף, תגיד, תורת השם תמימה משיבת נפש. איך הגעת פה? יעלו את שם השם, כי נשגב שמו לבדו, הודו על ארץ ושמיים. מה זה קשור להכנסת ספר תורה? טוב, מה, מה? מה זה? מה רע ללוות את ספר התורה, תגיד תורת השם תמימה משיבת נפש, שעדות השם נאמנה. נכון, אבל למה לא בחרו את זה מה שאני אומר, זה יותר טוב. שם אתה מזכיר תורה, תורת השם תמימה משיבת נפש, שעדות השם נאמנה, מרקימת פתי, טוב לי תורת פיך מאלפי זהב וכסף. אתה מזכיר תורה, מה אתה אומר פה? יעלו את שם השם כי נשגב שמו לבדו, עודו על ארץ ושמיים. אתה מכניס את ספר תורה על האחד, תזכיר פסוקים של תורה. לולי תורתך שעשועה, יא זבתי בעוני. חסרים פסוקים שאתה מזכיר תורה. אתה מזכיר תורה ואתה מדבר איתי על נושא אחר לגמרי. אתה מחזיר את ספר התורה על האחד, דבר על התורה. טוב. מה, מה? תכף אנחנו נראה. דבר ראשון, זה מה שאנחנו רוצים לשאול. דבר ראשון, כתוב בחז"ל, עומר רב סימון, מדרש בשיר השירים פרק ח' אות י"א. אומר רבי סימון בשם רבי יהושע בן לוי, כל מקום שישרה הקדוש ברוך הוא תורתו, ישרה שכינתו. בכל מקום שהקדוש ברוך הוא שם את התורה, בא גם השכינה שלו. וזהו שאומר דוד המלך, יעללו את שם השם כי נשגב שמו לבדו, עודו על ארץ ושמיים. פירוש הדבר שבכל מקום שיש ספר תורה, יש גם השראת שכינה. אתה אומר, יעללו את שם השם כי נשגב שמו לבדו, מה? עודו על ארץ ושמיים. זה שהקדוש ברוך הוא נתן את התורה כאן, ירדה השכינה איתו ביחד. אנחנו משבחים גם אותו וגם את השכינה, גם את התורה וגם את השכינה, וזה הפשט שכתוב כאן, עודו על ארץ ושמיים, וירן קרן לעמו. זה פשוטם של דברים. אנחנו רוצים ללכת בכיוון אחר, ובעזרת השם נראה בזה פשט אחר לגמרי. שאלה נוספת מופיעה במדרש רבה, במדבר רבה, פרשה י' ב'. ויהי ביום קלות משה להקים את המשכן. אומרים חז"ל, כל מקום שכתוב והיה לשון שמחה. כל מקום שכתוב ויהי לשון צער. אז מה זה ויהי ביום קלות משה להקים את המשכן? לשון של צער? משה רבינו גרם להקים את המשכן, היה צער. איזה צער יש לך פה? נדב ואביהו. יום פטירתם של נדב ואביהו סימן לצער, אבל לא זה מה שכתוב במדרש. אומר המדרש, ויהי לשון ויהי, לשון הנחה, ויהי. מי אמר ויהי? מלאכי השרת אמרו ויהי. אמרו, עכשיו הקדוש ברוך הוא מניח אותנו ויורד לארץ. ויהי ביום קלות משה להקים את המשכן, אמרו מלאכי השרת, עכשיו הקדוש ברוך הוא עוזב את השמיים והולך להשרות את שכינתו בתחתונים. אף על פי כן, אומר המדרש, פייסם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא פייס אותם ואמר להם, רבותיי, אל תדאגו. מה אמר להם? חייכם, העיקר למעלה. אין לכם מה לדאוג, העיקר יהיה למעלה. שנאמר, פסוק בחבקוק פרק ג', כיסה שמיים הודו, ואחר כך הוא תהילתו מלא הארץ. אז קודם כל מה יהיה? קודם כל יהיה שמיים, ורק אחרי זה יהיה ארץ. זהו, אז העיקר יהיה בשמיים. אומר רבי סימון בשם רבי יהודה בן לוי, שחק עליהם הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא שחק על מלאכי השרת. כשאמר להם שהעיקר יהיה למעלה. זה לא נכון? למה זה לא נכון? שאמר דוד המלך, הודו על ארץ ושמיים, אם כתוב הודו על ארץ ושמיים, אז מה קודם? קודם כל, ארץ ואחרי זה שמיים, אז הקדוש ברוך הוא צחק עליהם, עד כאן, לפיכך אמרו ויהי, לכן הם אמרו ויהי, הנה, הקדוש ברוך הוא עוזב אותנו, יורד למטה. רב שלמה קלוגר, בספרו חוכמת התורה,
ידוע לכולם שרב שלמה קלוגר, זכר צדיק לברכה, יש לו ספר על כל פרשה. על כל פרשה יש לו ספר. 300 עמודים, 400 עמודים, אני לא יודע עד איזה פרשה כבר הגיעו, אני לא יודע עד איפה הדפיסו, הרב גיטלר עד איפה הגיעו? גמרו כבר? לא, איפה אוחזים? בחוקוי סי? בדיוק. טוב, אז אני מביא אחד קודם, פרשת בהר. פרשת בהר, אז עד עכשיו תעשו חשבון, יש כבר 30 כרכים בן פורת יוסף. כל הרעיונות של רב שלמה קלוגר כמובן עמוקים מן הים. בפרשת בהר, פרשת שבוע שעבר, חוכמס התוירו, הוא מביא את המדרש הזה, אבל הוא מביא מדרש אחר. אותו מדרש, אבל מביא אותו מילקון שימויני, לא מצאתי. הוא אומר אותו דבר, רק שם כתוב, לא רבי סימון בשם רבי יהודה, כשם כתוב שמר דוד המלך שיחק בכם הקדוש ברוך הוא. דוד המלך אמר למלאכים, הקדוש ברוך הוא צחק עליכם, שנאמר עודו על ארץ ושמיים. נו, בא רב שלמה קלוגר ואומר, אני לא מבין, איך אתה יכול להבין משפט כזה, שהקדוש ברוך הוא צוחק על מלאכי השרת? אתה יכול להבין דבר כזה? צוחק על מלאכי השרת, אתה יכול להגיד על בן האדם, הוא צחק עליך, אמר לך ככה, צחק עליך, לא התכוון. אתה יכול להגיד על הקדוש ברוך הוא, שאומר המלאכים, צחק עליכם הקדוש ברוך הוא, אמר לכם כיסה שמיים עודו, ואחר כך אותי לתום על הארץ, אבל הנה דוד המלך אומר, עודו על ארץ ושמיים, קודם כל ארץ ואחרי שמיים, צחק עליכם הקדוש ברוך הוא. איך אתה יכול להבין כזה פשט? שואל רב שלמה קלוגר. בשאלה שלו השנייה, הוא שואל עוד שאלה מאוד יפה, מופיע במדרש ילקו שימויני בתהילים רי סמך דלת. כתוב פסוק אחד בפרשה סיטרוי, אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עמכם. אז איפה הקדוש ברוך הוא דיבר? בשמיים. בצד אחד עוד פסוק כתוב, וירד השם על הר סיני. אז איפה הוא היה? על ההר. שואל המדרש, אז תחליט איפה הוא היה. הוא היה על ההר או שהוא דיבר על השמיים? מאיפה הוא דיבר? ירד על ההר או מן השמיים? אומר המדרש, כיצד התקדמו שני הכתובים האלה? עד שבא כתוב השלישי והכריע ביניהם. מה כתוב? אומרים חז"ל, מן השמיים ישמעך את קולו ליסרקה, ועל הארץ יראך את ישוע הגדולה. מה אומרים חז"ל? דע לך, שהקדוש ברוך הוא הוריד את השמיים, עד איפה הוא הוריד אותם? לארץ, הוא שם אותם על הר סיני. אז באמת היה מן השמיים ישמעך את קולו, באמת מן השמיים דיברתי עמכם, הכתוב וירד השם על הר סיני, הוא הוריד את השמיים על הר סיני, כך כתוב במדרש. טוב, שואל רב שלמה קלוגר בחוכמת התורה, פרשת בהר, תסביר לי מה צריך את זה, בשביל מה צריך שהקדוש ברוך הוא יוריד את השמיים על הר סיני, או שהוא ירד על הר סיני, שהוא ידבר על השמיים. מה מונח כאן בעניין הזה שהקדוש ברוך הוא ישרה את השכינה שלו, הוריד את השכינה שלו כאן למטה? זו שאלה נוספת ששואל רב שלמה קלוגר. שאלה נוספת שהיינו רוצים להציב במקבץ הזה, אומרת התורה בפסוק, ויקחו לי תרומה מאת כל איש אשר ידבנו ליבו תיקחו את תרומתי. אומר הקדוש ברוך הוא, ויקחו לי תרומה, מה זה ויקחו? היה לו לומר, ויתנו לי תרומה, מה זה ויקחו לי תרומה? אומר הקדוש ברוך הוא לישראל, מכרתי לכם תורתי, נמכרתי עמה. הקדוש ברוך הוא אומר, מכרתי לכם את התורה, יש מקח שמי שמחרו נמכר עמו. אומר הקדוש ברוך הוא, מכרתי לכם את התורה, נמכרתי איתה ביחד. מה זה? משל למלך שהייתה לו בת יחידה, בא אחד מן המלכים ונטלה, ביקש ללך לו לארצו וליטול את אשתו. אמר לו המלך לחתן שלו, ביתי שנתתי לך יחידיתי, לפרוש ממנה איני יכול, לומר לך אל תתלנה איני יכול, לפי שאשתך, אלא זו טובה עשה לי, שכל מקום שאתה הולך, עשה לי קיתון אחד שדור אצלכם, שאיני יכול להניח את ביתי. כך אומר הקדוש ברוך הוא לישראל, נתתי לכם את התורה, לפרוש ממנה איני יכול, לומר לכם אל תתלוה, איני יכול, אלא בכל מקום שאתם הולכים, בית אחד עשו לי, שאדור בתוכו, שנאמר ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. באים המפרשים שם בפרשת תרומו, ושואלים שאלה, מה זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא מכר את התורה, הוא נמכר עמה? איפה אתה רואה את זה שהוא נמכר עמה ביחד? זה שאלת המהרזו. אומר המהרזו, עניין ויקחו לי תרומה זה מלשון חתונה, כמו שנאמר, כי ייקח איש אישה. באותו רגע כתוב, ויקחו לי תרומה, זה מלשון חתונה. בדרך כלל, אם יש חתונה, אומר אמר זו, אז החתן הולך ביחד עם הקלה. הוא קנה אותה, הוא תמיד הולך איתה ביחד. אז מילא, זה הכוונה. אומר הרשע שם במדרש, אני אגיד לך למה. יש משנה באבות בפרק ג', אומרת המשנה, בכל מקום שעוסקים בתורה, הקדוש ברוך הוא מגיע. אומרת המשנה, אמר רבי חלפתא איש כפר חנניה, מניין עשרה שיושבים ולומדים, ששכינה ביניהם, שנאמר, אלוקים ניצב בעדת כל, ואין עדה פחותה
מעשרה. מיני שאפילו חמישה שעוסקים בתורה שכינה עמהם, שנאמר, כתוב בפסוק, ואגודתו על ארץ יסדה. מאיפה אתה לומד שזה החמישה? אגודה, יד זה אגודה, אגודה יש בה חמש אצבעות. מיני שאפילו שלושה, שנאמר בקרב אלוקים משפוט, בית דין יש בו שלושה דיינים. ומיני שאפילו שניים, שנאמר אז נדברו יראי השם איש של רעהו, ומיני שאפילו אחד, שנאמר בכל המקום אשר אזכיר את שמי, אבוא אליך, בירכתיך. אומר הרשש, עכשיו תבין טוב מאוד, אם אומר הקדוש ברוך הוא, אמר הקדוש ברוך הוא לישראל, מכרתי לכם תורתי, נמכרתי עמה, למה? כי בכל מקום שאתם עוסקים בתורה, אני מיד מגיע, אז נמכרתי איתה, לכן אני ביחד. ואני רוצה לשאול שאלה, למה זה כל כך משנה? שהקדוש ברוך הוא מכר את עצמו איתנו, ובאותו רגע שאנחנו מחדשים, הוא יושב ולומד נגדנו, מה מונח כאן? כדי להבין את עומק השאלה, נביא גמרא נוספת שהגאון מבין לה עומד עליה. הגמרא נמצאת במסכת ברכות דף ה'. בואו ראה שלא כמידת הקדוש ברוך הוא מידת בשר ודם. מידת בשר ודם, אדם מוכר חפץ לחברו, מוכר עצה ולוקח שמח. אבל הקדוש ברוך הוא אינו כן, נתן להם תורה לישראל ושמח, שנאמר כי לקח טוב נתתי לכם תורתי אל תעזובו. מה זאת אומרת אדם מוכר חפץ לחברו, המוכר עצה ולוקח שמח? לא מדובר פה באחד שיש לו חנות מקררים, והוא מוכר מקררים ובא מישהו לקנות וסטינגאוט, שהמוכר, שם המוכר שמח וגם הלוקח שמח. המוכר שמח שהתפטר מהסחורה, והלוקח שמח שהוא קיבל מקרר. איפה מדובר כאן בלוקח עצה, בלוקח שמח ומוכר עצה? בן אדם שיש לו אוסף, יש לו תמונה של פיקאסו, יש לו תמונה של פיקאסו, כמה שווה תמונה כזאת? 10 מיליון דולר. אתה רואה שם שרוך, שרוך של פיקאסו שווה 10 מיליון דולר. אם היה נעל, היה גם 20, אבל יש שם רק שרוך, אז זה עולה רק 10, אתה קונה את זה בזול. אם יש שם גם פרח, אז זה 30 מיליון. גם שרוך וגם נעל וגם פרח, אתה יכול להגיע ל-30 מיליון. אם יש שם שושנים, אתה יכול להגיע ל-40 מיליון. זה לא פשוט, השרוכים האלה. בקיצור, אז יש לו תמונה כזאת, הוא קנה את התמונה הזאת לפני כמה שנים ב-6 מיליון, ועכשיו הוא צריך למכור את זה, למה הבנק סגר אותו, אין לו כסף, אז מה הוא עושה? מוכר את זה עכשיו ב10 מיליון, מגיע השייח מאבו דאבי, עם המרצדס, מביא לו שני מזוודות, עם קלסרים של דולרים, הוא אומר לו, בבקשה, יש לך פה 10 מיליון דולר, בבקשה. נו, אין לו ברירה, מה לעשות? הוא צריך מחר להפקיד מזומן, אחרת הוא הופך להיות מוגבל. אז הוא מוכר את זה, הלוקח שמח, קנה תמונה של פיקאסו עם שרוך נעל ב10 מיליון, והמוכר עצב, נו, מה לעשות? כואב לו, שהוא נעץ למכור את זה. אבל אומר הקדוש ברוך הוא לא ככה, נתן לנו את התורה והוא שמח, כך אומרת הגמרא. בא הגאון מווילנה, אומר, תגיד לי, מה הדמיון בין אחד לשני? מה הדמיון? אחד שנותן תמונה, מוכר תמונה, התמונה עזבה אותו, הלכה לאבו דאבי עכשיו, אין לו עם זה שום דבר, הלכה התמונה. הקדוש ברוך הוא מה אומר לנו? נתן לנו את התורה, מה הוא אומר? נמכרתי עמה, הוא נמכר איתה ביחד. הוא הולך איתך בכל מקום, אז מה אתה רוצה? זה לא כמו תמונה, שבאותו רגע שיש לך תמונה, התמונה נמצאת, מכרת אותה, היא כבר לא נמצאת אצלך. התורה אתה כל הזמן נמצא אצלו. טוב, אלה הדברים ששואל הגאון מווילנה בספר אמרי נועם, אותה שאלה תמצאו גם בספר של הרב אליעזר מוישה מפינסק. נעבור לעוד גמרא אחת, ובזה בעזרת השם נתחיל לסגור קצוות. גמרא במסכת שבת, אותו גמרא נמצאת גם בעבודה זרה דף ג'. ויהי ערב ויהי בוקר יום השישי. אומרים חז"ל, ביום ראשון כתוב יום ראשון, ביום שני יום שני ושלישי ורביעי, מגיעים ליום האחרון של השבוע, כתוב ויהי ערב ויהי בוקר יום השישי, לא יום שישי. למה השישי? אומרים חז"ל, מלמד שהתנה הקדוש ברוך הוא עם מעשה בראשית, ואמר, אם ישראל מקבלים את התורה מוטב, ואם לאו, אחזיר אתכם לתוהו ובוהו. והיינו דקאמר חזקיה, מהי דכתיב משמיים, משמעת דין ארץ, יראה ושקעת, אם יראה למה שקעת, ואם שקעת למה יראה? אומרת הגמרא, אתה יודע למה? בתחילה אומרת הגמרא, יראה ולבסוף שקעת, אומר רש"י. בתחילה יראה, שמא לא יקבלו ישראל תורה ותחזור הארץ לתוהו ובוהו, ולבסוף שקעת, כשקיבלו הנעשה ונשמע, שקעת. עד כאן רש"י, גמרא מסכת עבודה זרה דף ג'. בא תוספות ושואל שאלה עצומה, תוספות מסכת עבודה זרה דף ג', יש מחלוקת בגמרא במסכת שבת מתי ניתנה תורה. מה המחלוקת? אחד אומר שהתורה ניתנה בו, ואחד אומר שהתורה ניתנה בזין. שיטת רבי יוסי, התורה ניתנה בזין. שואל תוספות,
הגמרא במסכת שבת מביאה את שיטת רבי יוסי שהתורה ניתנה בזין. אם אתה אומר שלכולה עלמא ניתנה תורה בשבת, בשבת מה היה התאריך? זין, זין בסיוון. אז אם אתה אומר שהתורה ניתנה בזין בסיוון, נשאלת השאלה, מה אמר הקדוש ברוך הוא? שאם לא יקבלו את התורה בשישי בסיוון, מה הוא עושה? הוא מחזיר את העולם לתוהו ובוהו. נו, אז למה הוא לא החזיר את העולם לתוהו ובוהו? שואל תוספות. הקדוש ברוך הוא אמר שמחכים לשישי בסיוון, יקבלו את התורה טוב, אם לא הוא מחזיר את העולם לתוהו ובוהו. הגיע השישי בסיוון, התורה ניתנה רק בזין. אם התורה ניתנה בזין, אז למה הקדוש ברוך הוא לא הפך את העולם לתוהו ובוהו? שאלה תוספות. אומר תוספות, שהתורה הייתה צריכה להינתן בשישי, אלא שבא משה רבינו וביקש מהקדוש ברוך הוא, שאם אפשר להעביר את הקבלת התורה בעוד יום, כדי שהתורה תינתן בשבת ולא ביום שישי. איפה הוא דרש? היום כמחר. אומרים וקידשתם היום מחר, אומרים חדד, יש לו דרשה של משה רבינו, למעשה ביקש משה רבינו שמתן תורה יידחה ביום, עוד יום אחד. אז עם אלה, אומר תוספות, עם ישראל כבר היה מוכן לקבל את התורה. היה מוכן לקבל את התורה, כבר אמר נעשה ונשמע, הכל מוכן. למעשה, הקדוש ברוך הוא גם רצה לתת. עם ישראל גם רצה לקבל, רק לבקשו של משה רבינו זה נדחה בעוד יום. אז לכן, אומר התוספות, אין לך שאלה. בעצם, הקדוש ברוך הוא אמר, אני חכה לשישי בסיוון. בשישי בסיוון, כבר אמרו נעשה ונשמע. הקדוש ברוך הוא רצה לתת, עם ישראל רצה לקבל. משה רבינו ביקש לדחות את זה. אז זה לבקשתו של משה רבינו. אלה דברי תוספות במסכת עבודה זרה דף ג'. אומר שם המהרש"ו, ושינוי את תוספות דחוקה הוא. השינוי שהתירוץ של תוספות הוא תירוץ דחוק. למה הוא תירוץ דחוק? מה אכפת לך אם דחית את זה בגלל משה רבינו או בגלל המעשה בו' בסיוון לא קיבלנו תורה. לשיטת רבי יוסי קיבלנו תורה בשבת. התאריך בשבת היה ז' בסיוון. אם התאריך היה בז' בסיוון, העולם היה צריך להתפרק ביום ה' בסיוון. הקדוש ברוך הוא אמר, אני ממתין ל-ה' בסיוון, ו' בסיוון. יקבלו בו' בסיוון, טוב, אם לא, אני מחזיר את העולם לתוהו ובוהו. הגיע ו' בסיוון, לא ניתנה תורה, העולם היה צריך להתפרק. תוספות אומר, הם רצו לדחות את זה ביום, או שרבינו, על מה יישא הוא אומר? ניתנה תורה? לא ניתנה תורה, אז למה העולם לא התפרק? זו, לכאורה, זאת השאלה של המהרש"ו שאומר, דשנוי דחיקה הוא. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. למעשה התורה לא ניתנה בשישי. למה משה רבינו רצה לדחות את זה לשבת? מה הוא רצה משבת? רש"י אומר, רצה הגמרא, מסכת שבת, דרש היום ומחר, קידשתם היום כמחר, יש לו דרשה, הוא דרש מחלוקת, לא משנה כרגע הסוגיה ההלכתית סביב לה, מתי אישה פולטת, בקיצור, כל הסוגיה ההלכתית של מסכת שבת. אומר הצדוק הכהן מלובלין, אתה יודע למה הוא רצה לדחות את זה בשבת? חוץ ממה שכתוב בגמרא, הגמרא קודש קודשים. אומר דבר נפלא ביותר, הרי הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו שעם ישראל יוצא מצרים, כמה צריכים לספור? וספרתם לכם מחרת השבת? כתוב בתורה, וספרתם לכם ממחרת השבת שבע שבתות ממות תהיינה. אומר רבי צדוק הכהן מלובלין, משה רצה שעל עם ישראל לא יעברו רק שבע שבועות. כתוב בחז"ל שברגע שעם ישראל יצא ממצרים התחילו לספור, עם ישראל ספר אחד, שתיים, שלוש, הגיעו ליום חמישים, כי משה רבינו אמר להם, בעוד חמישים יום מקבלים את התורה, שנאמר, תעבדון את האלוקים על ההר הזה, תעבדון חמישים יום, יהיה קבלת התורה. אומרים חז"ל, מרגע שיצאו ממצרים, התחילה הספירה. ספרו אחד, שתיים, שלוש, הגיע יום חמישים, קבלת התורה. נו, אז למה משה רבינו ביקש עוד יום? אם הוא מקווה שיש עוד יום, זה יום החמישים ואחד. למה הוא ביקש? אומר רבי צדוק הכהן דבר יפהפה. משה רבינו רצה שעם ישראל לא יהיה להם רק שבע שבועות. הוא רצה שעם ישראל יהיה להם שבע שבתות. למה? כי שבע שבתות יוצרים מה שנקרא הספירה של השבע, כידוע לכולם, מוציאה, כמו שאומר הרחיים הקדוש, מי שנמצא בתומה, תומה זה שבעה ימים, שבע כפול שבע זה 49, הוא רצה את החוזק של שבע שבתות. נו, איפה יש לך את החוזק הזה? אומר רבי צדוק רעיון מאוד יפה. עם ישראל יצא ממצרים, כמה היה, איזה יום בשבוע? חמישי. עם ישראל יצא ביום חמישי בבוקר. שבת קודש, שהייתה אחרי יומיים, הם עדיין היו במצרים, נכון? הם הגיעו רק ביום השביעי, הם הגיעו לים סוף. אז השבת, הם היו עדיין במצרים. משה רבינו רצה שיצוו אותם על השבת, ומאז ישמרו שבע שבתות. איפה ציוו אותם? אומר רבי צדוק, הגיעו למראה, ושם ציוו אותם על שבת. אז הוא אמר, עכשיו אני רוצה לספור שבע שבתות מהציווי. אז אם אתה סופר את השבת הראשונה, היא לא הייתה בכלל הציווי.
מהציווי של מראה, אומר רבי צדוק, היה להם שש שבתות, היה חסר להם עוד שבת אחת. ביקש משה רבינו, ריבונו של עולם, אנא ממך, תדחה את קבלת התורה ביום אחד, כדי שהתורה תינתן בשבת, ויהיה להם שבע שבתות. כך אומר רבי צדוק כהן לובלין, פרי צדיק במאמרי חג השבועות, כמדומני מאמר י' א'. בא מהר"ל בתפארת ישראל, ואומר דבר נפלא, הוא אומר, זה שזה נדחה ביום אחד, זה לא בעיה. למה? כבר התבאר לך, כי היו הימים מתעלים מדרגה אחר מדרגה עד יום חמישים, שהוא ראוי לתורה. אמנם דבר זה, שיום החמישים ראוי לתורה, הוא מצד השם יתברך, שהוא הנותן, אבל קבלת התורה, שהוא מקבל אותה, מקבל, הוא אחר כך, וצריך יום בפני עצמו לקבלת התורה. ולכן לא היה יום קבלת התורה ביום חמישים, רק ביום חמישים ואחד. משל למלך, הוא אומר, שנתרצה לתת מתנה לאוהביו, הריצוי הזה הוא זמן בפני עצמו. הגעת המתנה הוא זמן בפני עצמו. לפיכך, אף שיום חמישים היה ראוי לתורה, מכל מקום צריך יום אחד אל הגעת התורה, אלא מקבל שהוא דבר בפני עצמו. אומר המהר"ל, נכון, הקדוש ברוך הוא רצה שזה יהיה בה' בסיוון, בו' בסיוון, יום השישי, הקדוש ברוך הוא אמר, רוצה לתת לכם תורה, אז מצד הקדוש ברוך הוא, זה שהוא רצה לתת, כבר היה לך את המעשה בפועל. מה חסר לך? שהמקבל לא קיבל את זה. אומר, עוד יום אחד, המקבל יקבל את זה. יוצא דבר דואר, היום יצא, יש לך משלוח של 24 שעות, מגיע. עצם זה שהמלך נתן לך את המתנה, זה כבר סיבה טובה. אז אם אילו אומר, החלק הזה כבר היה כאן, כך אומר המהר"ל. רבותיי, אני רוצה להיכנס לסוגיה חדשה, ומהסוגיה החדשה הזאת נתחיל להבין מה מונח כאן בנושא חג השבועות. היום אנחנו אומרים, בשעה שאנחנו מתפללים בחג השבועות, אנחנו אומרים, ותיתן לנו השם אלוקינו את יום חג השבועות הזה. מה ההמשך? זמן מתן תורתנו. יופי. הנוסח הזה שאנחנו אומרים היום, הוא לא נוסח שהיה מקובל על כולם. למה אני אומר לא נוסח? כי תמצאו שאלות של רבותינו ששואלים על נוסחאות אחרות. היו נוסחאות שהיה כתוב כך, ותיתן לנו השם אלוקינו את יום חג השבועות הזה, יום מתן תורתנו, לא זמן. מה? מה דווקא יש? מה? זה מוכר הדבר הזה. איפה זה מוכר? מה? אין היום נוסחה כזאת. יש נוסחה כזאת? איפה? אין, אפילו לא אצל התימנים, אין דבר כזה. אין אצל התימנים, אין אצל הרומנים, אולי באיראנים, בקלסרים שלהם. אין היום נוסחה כזה. אין נוסחה, לא שאני יודע. אם יש לך נוסחה כזה, אני אשמח מאוד. אני לא ראיתי, חיפשתי בכל המחזורים, לא מצאתי בשום נוסח שכתוב יום הזה, יום מתן תורתנו. הכל כתוב זמן. טוב, למה שינו? למה שינו? אני אומר, יש נוסח כזה, מצאת משהו? מצאת נוסח כזה? מה יש דבר כזה? שכתוב יום? לחג השבועות? זמן מתן תורתנו זה כתוב, אז אני לא חולק, אני שואל אם כתוב יום מתן תורתנו. הנה יש לך תימני אומר לך לא, אז זה לא. סגור, נכון הרב? אין דבר כזה. יאו, נגמר הסיפור. טוב, בקיצור, אני אומר לכם את זה, כיוון שיש דבר כזה, מופיע, זה לא דבר שאני ממציא אותו. יש דבר כזה, רק היות והיה זה כל כך הרבה שאלות, שינו את זה. וכל הגרסאות עכשיו, כל המחזורים שבדקתי, תימנים, רומנים, כל מה שיש, הכל כתוב זמן מתן תורתנו. יופי. מה אכפת לך שיהיה כתוב, יהיה כתוב יום, יהיה כתוב זמן? אני אגיד לכם על מה הוויכוח נסוב. למשל, ניקח, אני רק מביא דוגמה. איך אומרים בראש השנה, ותיתן לנו השם אלוקנו את יום? יום הזיכרון הזה. ואחרי זה מה כתוב? יום? יום תרועה. כאן לא כתוב זמן תרועה. מה כתוב? יום תרועה. למה כתוב יום תרועה? לא, כי זה יום אחד. ראש השנה זה יום אחד. מה כתוב על יום הכיפורים? ותיתן לנו השם אלוקנו את יום הכיפורים הזה. יום. לא, מחילת יום. לא כתוב זמן. יום. למה כתוב יום? כי זה יום. תגיד לי, בראש השנה זה שתיים. אבל זה יום האריכתא. אז זה יום. נו, אז אם אתה אומר שכל פעם שכתוב יום,
הכוונה ליום אחד, כי החג הוא יום אחד. אם החג הוא יום אחד, אז מה צריך להיות בחג השבועות? ותיתן השם אלוקינו את יום חג השבועות הזה, יום מתן תורתנו. למה? כי זה יום אחד. מתי אתה כותב זמן? מתי אתה כותב זמן? שבוע. אז יש לך, ותנו השם אלוקינו את חג, מה? זמן חירותנו, ותנו השם אלוקינו חג הסוכות, זמן שמחתנו. למה זה זמן? כי זה נמשך שבוע. אז זה זמן? על ראש השנה לא כתוב זמן. יום אחד, יום הזיכרון, יום תרועה, יום אחד, אין לך יותר מזה. נו, אז גמרנו. אז לא מצאת יותר מזה. רבותיי, אז בפשטות היה צריך להיות כתוב יום, ככה היה צריך להיות כתוב. מה כתוב? זמן. איפה בא השינוי? מסיבה פשוטה, כי לכאורה כל מי שמתבונן יודע, כל מי שלמד מסכת ראש השנה, שכאשר מקדשים את החודש על ידי ראייה, פעמים שראש, שיוצא יש רק השבועות, פעמים בהי, פעמים בוו, פעמים בזיין. פעמים בהי, מתי יוצא בהי? כאשר יש לך שני חודשים מלאים, יש לך גם אייר וגם ניסן מלאים, זה יוצא בהי. אם יש לך אחד חסר ואחד מלא, יוצא בוו. אם יש לך שניים חסרים, זיין. פירוש הדבר שאתה פעם לא יודע מתי זה. פעמים בהי, פעמים בוו, פעמים בזיין. זה מתחלף. נו, אז איך אתה יכול להגיד יום? רבותיי, התורה ניתנה בהי בסיוון? התורה ניתנה בהי בסיוון? לא, אז איך אתה יכול להגיד יום? אתה יכול להגיד, אתה יכול להגיד שהתורה ניתנה בוו בסיוון, יש לך דעה. אתה יכול להגיד שהתורה ניתנה בזיין בסיוון, יש לך דעה. איך אתה יכול להגיד עלי בסיוון יום מתן תורתנו? זה לא יום מתן תורה. אז מה אתה אומר? זמן. זמן. פירוש דבר שהתורה מה? מתפרסת על פני כמה זמן? פעמים ה', פעמים ו', פעמים זיין. אז זהו, כשאתה מקדש אותו על ידי ראייה, זה התחלף, זה זז. מה רבנו? מה מה? כי הוא חלק, הוא חלק מחג החג, חלק מסוכות. מה מה? נכון, שמיני עצרת רגל בפני עצמו, אבל הוא עדיין נמצא. מה הוא נקרא עצרת? כי הוא עדיין, שמיני עצרת, הוא השמיני. למה הוא שמיני? הוא רגל בפני עצמו. החז"ל מביאים את הנפקמינה לכמה דברים שהוא רגל בפני עצמו. אבל אתה רואה שקוראים לו שמיני עצרת החג הזה. שמיני למה? אז זה שוכות, זה שוכות. אז זה עדיין זמן. זה עדיין נכנס לתוך הזמן הזה. טוב, רבותיי, זו השאלה, זה מה שאנחנו רוצים לברר מה מונח כאן, ומלמדים אותנו רבותינו, זה מתפרס על פני כמה זמן. יש קהילה שנקראת קהילת ורמייזה. מנהגי קהילת ורמייזה הוא כותב, שהנוסח הוא לומר זמן ולא יום. לא אומרים יום, אלא זמן. למה? כותב שם למטה המגיע, לא יודע מי המחבר של ההגה הזאת, כותב שם המגיע למטה, אתה יודע למה אומרים זמן? לא בגלל מה שאמרנו עכשיו, בגלל שהתורה נאמרה, אתה יודע בכמה זמן? בשמונה זמנים שונים. התורה, קבלת התורה מתפרס על פני שמונה זמנים שונים. הראשון שבהם אדם הראשון קיבל שש מצוות. אחרי זה נוח קיבל עוד מצווה. אחרי זה אברהם אבינו קיבל עוד מצווה. אחרי זה יעקב קיבל גם גיד הנשה. אחרי זה יהודה קיבל ייבום. במצרים קיבלו קידוש החודש, פסח ופדיון בחורות, במרה קיבלו שבת, דינים, פרה, אדומה, כיבוד אביהם, וחוץ מזה בסיני קיבלו את כל התורה. ולפי שהתורה ניתנה בכמה וכמה זמנים, נקרא יום מעמד הר סיני לא יום מתן תורתנו, אלא זמן מתן תורתנו. כך הוא כותב. טוב, כמובן שכל אחד ששומע את זה שואל את עצמו שאלה. הזכרנו בשבוע שעבר או לפני שבועיים, אני כבר לא זוכר מתי, שהרמב״ם כותב שאנחנו לא מקיימים את התורה בגלל מה שאברהם אבינו קיים מצוות ברית מילה, ואנחנו לא אוכלים עבר מן החי כי נוח נסתבה לו לאכול עבר מן החי, ואנחנו לא מקיימים מצוות גיד הנשה כי יעקב נסתבה בגיד הנשה, ואנחנו לא עושים ייבום כי יעקב עשה ייבום, כי יהודה עשה ייבום. למה אנחנו מקיימים את התורה? למה? כי תורה ציווה לנו משה, כי משה מה שמשה ציווה אותנו, שניים שמענו מפי הקדוש ברוך הוא, והשאר תפרש יהודה א' שמענו מפי משה רבינו. ותורה ציווה לנו משה מורשה. נו, אז מה אתה מביא לי? אדם הראשון נסתבה בשש, ונוח עבר מן החי, ואברהם אבינו ברית מילה, ואחרי זה אתה מביא לי יעקב גיד הנשה, ויהודה ייבום. מה זה קשור? מה זה מעניין אותנו האבות הקדושים בקטע הזה? כתוב תורה ציווה לנו משה, מה שמשה ציווה, זה יש לנו. בא ספר ברכי מרדכי,
ואומר פירוש אחר לגמרי, אותו רעיון בפירוש אחר. הוא לא מביא שמונה זמנים. אומר, דע לך, שמשה רבינו ציווה את זה בזמנים מזמנים שונים. משה רבינו התחיל במצרים. מה נתן להם? החודש הזה לכם ראש חודשים פסח, ונתן להם עניין בחורות. זה היה במצרים. אחרי זה בא לתת להם מנה נוספת, איפה היה? במרה. מה נתן להם במרה? שבע מצוות בני נוח, דינים, כיבוד אבהם, שבת ופרה אדומה. גם שם נתן להם. הירושלמי אומר שבכלל בעלוש נתן משה רבינו מצוות שבת. לא במרה אלא בעלוש. אומר הספר ברכי מרדכי לרבי מרדכי שלזינגר, יותר הוא אומר שהתורה ניתנה בכמה וכמה זמנים, לא של האבות הקדושים, כמו שאומר המגיע של מנהגות ורמייזה, אלא משה רבינו עצמו במצרים נטל חלק, ואחרי זה נתן לנו במדבר, ואחרי זה נתן לנו במראה, אז הוא עצמו חילק את זה בזמנים שונים. והיות והוא חילק את זה בזמנים שונים, לכן אנחנו אומרים זמן מתן תורתנו, כי זה לא ניתן בזמן אחד, אלא בכמה וכמה זמנים. אלה הדברים שאומר על ברכי מרדכי. טוב, רבותיי, רעיונות נפלאים שיש סביב העניין הזה. אני רוצה לשאול רק שאלה אחת בסייעת הדשמיה. יש בעל היטב שאומר שיום השבועות זה ב-51. שמה, מה? יום השבועות, מתן תורה, זה היה ב-51. כן, זה כתוב בראשיתת רבי יוסי. אז אמרתי, היות ופעמים יוצא בה', פעמים בו', פעמים בז', לכן אומרים זמן, אמרנו, זה התירוץ הראשון שאמרנו. אז תגיד כל יום זמן מתן תורתנו. אתה אומר שכל יום קיבלו תורה, אתה אומר כל יום זמן מתן תורתנו? נו, אז מה אתה רוצה לומר בזה? אז לכן לא כתוב יום? למה? במה אתה עונה תירוץ אחר על מה שאמרו מקודם? נכון, מה? ולכן מה? לכן כתוב זמן ולא יום. הבנתי. אוקיי, אז זה אותו תירוץ מה שם, רק אתה מרחיב את זה, לא ה' ו' ז', אתה רוצה להגיד זה ה' ו' ז', ח' ט' י' י' א' י' ב' י' ג' ת' ו' ת' ז'. בסדר גמור. אוקיי, צו הרחבה קוראים לזה. טוב. רבותיי, בא הספר עונג יום טוב, שוט עונג יום טוב, ואומר בכלל, אני לא מבין מה אתם רוצים. אנחנו בכלל לא מחפשים את יום קבלת התורה. למה לא מחפשים את יום קבלת התורה? כי הקדוש ברוך הוא לא קורא לזה יום קבלת התורה. הוא לא כותב, לא זמן מתן תורתנו, לא יום קבלת תורתנו, שום דבר. אמר לכם רבותיי, תספרו 50 יום מפסח. לא אמרתי לכם מתי קבלת התורה. החג היחיד שאין לו תאריך. אין תאריך. פסח כתוב 15 בחודש הראשון. סוכות כתוב 15 בחודש השביעי. שבועות אין לו תאריך. מתי זה יוצא? אתה רוצה מתי זה יוצא? ספור. בבקשה 50 יום, ואחרי 50 יום תדע מתי זה. גמרנו. אחרי זה מתחיל סיפור. אם זה 50 יום, אז למה יש בשבועות פסח, למה יש יום טוב שני? אבל אם אתה סופר ואתה כבר יודע מפסח מתי שם היה, אתה סופר 50 יום וגמרנו. אז בשביל מה שם יש יום טוב שני, דיול שלם יש בהלכה סביב העניין הזה. אומר הספר עונג יום טוב, פשוט מאוד, אנחנו לא מחפשים מתי המתן תורה, קדוש ברוך הוא אמר לנו רבותיי, חג הפסח, חג הפסח באותו יום, 50 יום אחרי זה, מגיע יום שאתם חוגגים את קבלת התורה. זה הרצון של הקדוש ברוך הוא, זה לא משנה לך מתי זה, יוצא ככה, יוצא ככה, אומר אם ככה אין לי שום נפקמינה מתי זה יוצא, ולכן אין נפקמינה אם זה יוצא ביום מתן תורה או זמן מתן תורה, כי זה 50 יום, זה מה שקדוש ברוך הוא אמר. ככה אומר העונג יום טוב, תירוץ יפה מאוד. אותו דבר אתם יכולים גם למצוא בשוט ריבש. בא מוגן אברום, סימן תו צדי ג' ושואל את השאלה, איך אתה יכול לומר יום מתן תורתנו? הרי קיים עלן כרבי יוסי שבזיים בסיוון ניתנה תורה. כך שואל המוגן אברום, אמר שו, במסכת אבוי דזורד אב ג' שואל, אם לכולה על מה ניתנה תורה ביום ה-51, למה קבע השם יתברך את חג השבועות לדורות ביום ה-50? וביותר, שואל המרשו, צריך ביור מטבע לשון התפילה. חג השבועות זמן מתן תורתנו? הרי לכול העלמא ניתנה תורה ביום ה-51. אז המוגן אברום שואל על יום מתן תורתנו. זה לא יום, היום היה יום אחר. המרשו שואל גם על זמן מתן תורתנו. זה גם לא הזמן. הוא לא לוקח את זה שזה זמן בטווח הימים האלה. זה גם לא הזמן. זמן פירוש דבר שבאותו הזמן שזה היה. הוא לא מוכן לקבל את זה, אלה הדברים ששואלים גם המוגן אברום וגם אמר שו. אני רוצה לשאול שאלה שאף אחד לא שואל אותה.
רבותיי, איך אנחנו אומרים זמן מתן תורתנו? התורה היא שלנו? אתה אומר כל בוקר, נכון? מה אתה אומר? וערב נא השם אלוקינו את דברי תורתך בפינו, לא? זה תורה שלך, נכון? ואתה אומר וניה אנחנו ותצאינו, כולנו יודעי שמך ולומדי תורתך. נו, ברוך השם. מה אתה מכיר? אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. נו, מה אתה אומר? תורתך בתוך מאי, מה אהבתי תורתך, לולא תורתך שעשועי. מאיפה לקחנו את הקרדיט הזה להגיד, זמן מתן תורתנו? זמן מתן תורתך זה לא תורתנו. אני שואל את השאלה הזאת, כי גם הליבא דהגמרא במסכת עבודה זרה בדף י"ט, שאני מבין שזה מה שאתה רוצה לשאול, אומרת הגמרא בעבודה זרה דף י"ט, כתוב בפסוק בתורת השם חפצו ובתורתו, נכון זה מה שרצית לשאול? ראיתי עליך את הגמרא הזאת. אומרת הגמרא, בתורת השם חפצו ובתורתו יהגה יומם ולילה. אומרת הגמרא, בתחילה נקרא תורת השם חפצו, אחרי זה, אחרי שהוא עוסק בה, איך קוראים לזה? תורתו, זה מה שרצית לשאול. מה התשובה? זה טוב, אתה יודע מתי? ב-2018. למה ב-2018? כי עכשיו אנחנו עוסקים בתורה, זה כבר נפלט התורה שלנו. אבל במתן תורה, מה זה היה? עוד לא עסקנו בה, אז איך אתה אומר זמן מתן תורתנו? קיבלנו תורתנו? זה התורה שלנו? עוד לא פתחת אותה. עוד לא פתחת. לכן אומרים שהחתן שעולה לתורה, חתן תורה, עולה חתן בראשית, אומרים לו מיד אחרי שעלית חתן בראשית, מהר תלך ללמוד. למה? כי האדם צריך להתעסק שלמדת כבר, תתחיל ללמוד, אתה חייב את התורה, תתחיל ללמוד אותה. שלא תראה, כי עלית חתן תורה, עלית חתן בראשית, אתה סוגר את זה, הולך הביתה לישון. לא, צריך מיד לשבת ולהגות בתורה. מעמד הר סיני היה חתונה, אז מיד אחרי שאתה חודר מבית הכנסת, לשבת ולהגות בתורה. נו, אומרים, מן מתן תורתנו, והשאלה, מתי הפכה התורה הזאת להיות שלנו? אני רוצה בעזרת השם ללכת לעוד שאלה אחת, ובזה לסיים את מקבץ השאלות להיום, אולי עוד שתי שאלות, ובשבוע הבא אני אתן תשובה אחת שתענה על כל השאלות ויהיה לכם כמחרוזת דגים, הכל, ונוכל ללכת ישר לאכול גבינה. רבותיי, שימו לב מה הולך כאן. בוא נקרא גמרא במסכת תענית, כולנו מכירים את הגמרא הזאת. אומרת הגמרא, תענית דף חבב, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים, שבהם בנות ישראל יוצאות וחולות בקרמים, וכן הוא אומר, המשנה מביאה שם פסוק, צנה וראינה בנות ציון, במלך שלמה, באתרה שיתרה לו אמו, ביום חתונתו וביום שמחת ליבו. יופי, מה זה יום חתונתו? מתן תורה. מה זה יום שמחת ליבו? בניין בית המקדש שיבנה במהרה בימינו. כך אומרת הגמרא, מסכת תענית דף חבב. אומר רש"י, במלך שלמה, זה שלמה המלך, מלך שהשלום שלו, אמו זו כנסת ישראל, יום חתונתו, מה זה? יום מתן תורה. מתי זה יום מתן תורה? מתי מתן תורה? מתן תורה, מתי? לא עובד שואל אותך, מתי? באיזה חודש? סיוון, יופי, אומר רש"י, יום חתונתו זה מתן תורה. אתה יודע מתי זה מתן תורה? אומר רש"י, זה יום הכיפורים. אז מה אתה אוכל גבינה? מה אתה אוכל גבינה? יש העברה, העבירו את התאריך. יום חתונתו, מתי זה יום חתונתו? יום כיפור. אז מה אתה עושה ביום כיפור? אוכל גבינה, אתה חולם על הגבינה. מי אוכל גבינה? מה אתה חוגג בעזרת השם? קנית ברוך השם הרבה גבינות, מה? יש לך חג, הר גבנונים, הר בשן, הכל בסדר גמור. רבותיי, עבר התאריך, למה עבר התאריך? כיוון שהלוחות הראשונות נשתברו, המעמד הזה נגמר, אומר לנו רש"י כאן. קבלת התורה, עבר תאריך, יום כיפור. שואל החתם סופר, אני לא מבין, למה בנות ישראל לא יוצאות לחולל בקרמים בחג השבועות? אם אתה אומר שיום של מתן תורה זה כזה חגיגה שבנות ישראל יכולות לחולל בקרמים, אז למה הן לא מחוללות בקרמים בה' סיוון, בו' סיוון, בז' סיוון? למה יום קבלת התורה? אלא מתרץ שמה? שהברית שהייתה במעמד הר סיני בטלה. אם היא בטלה כי נשתברו הלוחות ב-17 בתמוז. יוצא שביום כיפור היה קבלת תורה מחדש. אם היה קבלת תורה מחדש, אז מה אתה בכלל חוגג? מה מונח כאן? על פי הדברים שלנו שאלה חדשה. יום מתן תורתנו, זמן מתן תורתנו, לא זמן ולא יום. תעביר את זה ליום כיפור.
יום כיפור תגיד לו יום מחילת עוונות ויום קבלת התורה, עבר התאריך. רבותיי, למדנו מכאן שאומנם התאריך עבר ליום הכיפורים, אבל נשאר משהו ממעמד הר סיני. זמן מתן תורתנו נשאר, אנחנו לא מחוללים בקרמים, אבל משהו נשאר לנו. הראיה שאנחנו אוכלים גבינה, ואנחנו רוצים לדעת מה מונח כאן. שאלה אחרונה במקבץ להיום בסייעתא דשמיא, מנהג שמופיע ברמו ונוהגים את זה כל קבוצות ישראל, ממש ללא יוצא מן הכלל. נוהגים, כך כותב הרמו, מופיע בשולחון אורוך, הרמו מביא בשולחון אורוך, סימן תו צדי כמדומני, כותב הרמו, נוהגים לקרוא בחג השבועות מגילת אסתר, נכון או לא? נוהגים, סליחה, מגילת רות, נוהגים לקרוא מגילת רות בחג השבועות, בסייעתא דשמיא. אז כאן יש מחלוקת, ספרדים, אשכנזים, גם באשכנזים עצמם, כל אחד נוהג בשיטה אחרת. הספרדים, מי שאומר תיקון בליל שבועות, אז בתיקון עצמו יש לך את זה. שמעתי שיש ספרדים שאומרים את זה גם אחר הצהריים, ביחד עם ההזכרות, אומרים גם כן מגילת רות עוד פעם. האשכנזים, אז יש כאלה שקוראים את זה אחרי התפילה בכלל. אחרי התפילה, אחרי שכולם גמרו את התפילה, אז קוראים מגילת רות. נוסח אשכנז, שנוהג כשיטת הגרו, קוראים את המגילה מתי? קוראים את המגילה מתי? לפני קריאת התורה. לפני קריאת התורה קוראים מגילת רות. רבותיי, זה מרב סניגרה. למה מרב סניגרה? הסדר הוא קודם כל תורה, אחרי זה נביאים, אחרי זה כתובים, נכון? זה הסדר הוא. קודם כל קוראים בתורה, אחרי זה מפטירים בהפטרה, ואחרי זה מגיעים למגילה. מה פתאום אתה אומר מגילה עוד לפני תורה? אני לא נכנס לשאלה של תדיר ושאינו תדיר, תדיר קודם. מגילה יש לנו פעם בשנה, קריאת התורה ברוך השם, יש לנו שלוש פעמים בשבוע. חוץ מזה אני רוצה לשאול, מגילת מה? אותו דבר, אותו דבר, אני לא שואל, אני נדבר על חג השבועות, נגיע על קהלת, נדבר על קהלת. אנחנו קוראים גם עכשיו, אותו דבר, יש לנו גם שם, אבל אנחנו עכשיו מדעים בחג השבועות. רבותיי, מגילת אסתר, מתי אנחנו קוראים? יש לך שינוי, יש מקום, קוראים משהו רק ככה, תגיד לי איפה זה. איפה אתה קורא? אתה קורא בלילה וביום, לא? איך אתה קורא ביום? מתי אתה קורא אותה? מתי אתה קורא את מגילת אסתר? ביום, ביום, מתי אתה קורא את זה? ביום. אני קבעתי ביום, לא התקבעתי בלילה, בטח ביום. אחרי קריאת התורה או לפני קריאת התורה? יופי, אז מה מגילת רות באה לפני ומגילת אסתר אחרי? מה שונה? למה רות באה לפני וזה מגיע אחרי? רבותיי, מה הולך כאן? מה מונח כאן בכל העניין הזה? למדנו מכאן שיש לנו כאן בנושא הזה של חג השבועות איזה שהם תהליכים נסתרים בכל המושג של זמן מתן תורתנו, בכל המעמד של הר סיני, בכל מה שהמלאכים רוצים את התורה, בכל מה שאין את התביעה הזאת לאומות העולם, בכל מה שזה נקרא מתן תורתנו, מונח סוד. הסוד הזה נמצא בעזרת השם בתוך הגבינה של שבוע הבא.